מסעדת כרמים במושב סגולה. אנחנו נמצאים קצת צפונית לקריית גת. אנחנו שני שותפים פה, יפרח ארצי ודניאל פרץ. פתחנו את המסעדה ביחד לפני 8 שנים. היום יש לנו מסעדה נוספת שנמצאת במושב תימורים, 3 קילומטר צפונית לכאן. המסעדה היא מסעדה כשרה, שמגישה גם אוכל די דומה לאוכל שמוגש כאן, רק שהוא כשר. היא כמובן סגורה בשישי שבת וכו'. שמה קדיטה, והמסעדה מארחת הרבה מאוד אירועים, כי אנשים מעדיפים לעשות אירועים במקום שהוא מקום כשר, מקום שאפשר לארח גם קרובי משפחה שאוכלים כשר. כאשר לפני 8 שנים פתחנו את המסעדה בין קריית גת לקריית מלאכי, באזור שלא היו בו מסעדות מעולם בעצם, אנחנו פתחנו מסעדת שף. אירחנו פה מעט מאוד אנשים בשנה הראשונה, בגלל העובדה הפשוטה שאנחנו בתוך המושב, שאנשים לא אכלו מעולם במסעדה, אני חושב, מצפון לרחובות. וההתחלה לא הייתה פשוטה, לחשוף את הציבור לזה שאפשר לצרוך מסעדנות טובה באזור כל כך דרומי, זאת הייתה משימה לא פשוטה. אבל לשמחתי התמדנו, והתמדנו לא מעט שנים. והיום אחרי 8 שנים אנחנו מגישים אוכל נהדר. השף שלנו שמו שף סער רפאל, הוא גם זכה בתוכנית שנקרא תוכנית המטבח, תוכנית ריאליטי. יש את הקו שאני מנחה אותו, שזה דברים שאני אוהב, שאני אוהב לחבר ביניהם, הרבה עבודה ים תיכונית. כאן אנחנו עושים פה אוכל מאוד מאוד, שמאוד מאוד עני. זה ניוקי שאנחנו מכינים אותו כאן, עם שקדי עגל, פטריות פורדובלו, ציר בקר, אנחנו בכוונה פונים לציבור מה שיותר רחב. אנשים מגיעים אלינו באמת מכל האזורים. בסופי שבוע מגיעים אלינו אנשים שמטיילים. אנשים רוצים לראות את הכלניות, את הנוריות, ים המלח, ממשית, בית גוברין. אנשים מגיעים אלינו, משלבים אותנו בטיול ועוצרים אצלנו. בשבת אנחנו מלאים במשפחות עם ילדים שעושים טיול ונעצרים לאכול. יש לנו פה הרבה מאוד אנשי עסקים שעוצרים. וכמובן את תושבי הסביבה שמגיעים לפה בעיקר בימי אמצע השבוע בערבים. אז קודם כל חלק מהחומרי גלם מייבאים לי אותם. יש לי ספקים שהם מוכנים במרכאות להתאבד בשבילי. יש לי ספקים קבועים שיודעים שהם עושים הכל כדי להשיג לי את המוצרים האלה, הטריים, כמו שאתה רואה פה, סרטנים, מולים, קלמרי, שרימפסים, הכל על מטרת הטריים. בעקבות ההצלחה שלנו קמו פה עוד איזה 3 מסעדות באזור. מסעדות שמגישות גם אוכל טוב, ויצרו פה מין אזור של מסעדות, מתחם של מסעדות, שהיום הוא עוזר לנו. אנחנו שוקדים על זה שהכל יגיע טרי ובמנות קטנות כדי שנעמוד ולא נזרק לפח אוכל. המסעדה ממוקמת, אפשר להגיד, בטבורה של משתלה. יש במשתלה בריכת דגים, יש לנו שם הרבה מאוד משחקים לילדים, וגם פה יש מדשאה גדולה, כאשר בחודשי הקיץ אנחנו מפעילים פעילות לילדים. במנות ראשונות אכלתם קודם כל לחמים שאנחנו עושים פה במקום. הוצאנו גם כן סיגרים בלקנים, שזה עם חצילים, גבינת פטה, עגבניות וקורמלות עם יוגורט עיזים. אכלתם גבינת צום, גבינת תום, שציפינו אותה עם שקדים ופירורים של לחם, שאפינו את זה בתנור עם יוגורט הדרים ואגסים. התפריט שלנו הוא תפריט שמתחלף פעמיים בשנה, אנחנו משתדלים להחליף אותו קיץ לחורף. יש לנו כמה מנות דגל שלא מתחלפות, אחת המנות שטעמת פה זה מנת פטריות בגריל לדוגמה, שמלווה אותנו כבר 8 שנים. יש לנו הרבה מאוד דגים, יש לנו בשרים, ספגטים, ארוחות בוקר אצלנו נהדרות, אנחנו מגישים כל יום ארוחות בוקר עד השעה 12, ארוחות מאוד עשירות במחירים שהם נופלים בהרבה מארוחות בוקר שמגישים באזורים צפוניים יותר במרכז הארץ. וכמובן מנות עסקיות, היום המנות העסקיות שלנו אנחנו מגישים אותן במחירים שבין 49 שקלים ל-79 שקלים. מנות שכוללות מנה ראשונה, עיקרית ושתייה. אנחנו עכשיו עובדים על המנות העיקריות, שזה ניוקי עם שקדי עגל,
קסרול של פירות ים, פילה בקר, כבד אווז ושרימפסים ברוטב בורדולז, יין בורדו, פילה בקר, לעשות עליו עוד כאלה. וככה אנחנו ממשיכים את הארוחה לקינוחים, קן קדאיף עם קרם שוקולד לבן ומסקרפונה. כן, לאחרונה נערך משאל בננה 10 ששייך לערוץ 10, משאל שנוגע למסעדת השף הטובה ביותר בארץ. המשאל הזה הקיף לא מעט מסעדות, בהתחלה היו כ-10 מסעדות שרובן אגב מתל אביב, מסעדות ידועות כמו מסע ורפאל. אנחנו שרדנו את החמישייה הראשונה, המשאל הזה הפך להיות משאל טלפוני שהתבצע בלי ידיעתנו, ואנחנו התבשרנו על ידי ערוץ 10 שזכינו כמסעדת השף הטובה ביותר בארץ. זה כיף, זה כיף שהצוות במטבח יודע שאנחנו, שכל הצעקות, כל הכעסים, כל הרצון לפרפקציוניזם ולאוכל מוקפד ושהוא עשוי פיין, אז הם מבינים עכשיו שזה מוביל אותנו לאנשהו, זה מוביל אותנו לפסגה. הדבר היחידי שזה כן עושה, זה גורם לנו עכשיו להיות עוד יותר מוקפדים, כי כולם מסתכלו עלינו בזכוכית מגדלת. כמעט כל הטעמים קיימים אצלי בחך. כלומר, אני יכול לדעת שאני לוקח מוצר מסוים, כמו אם אני אגיד עכשיו, אני אקח לדוגמה עכשיו, מולים טריים, ואני אגיד שאני אקח את המולים האלה ואני מוסיף להם פלפלים, ואני מוסיף להם קצת פירורי לחם זהובים לתוך המנה, ואני זורק בפנים קצת פסטה פנה טריה, ואני עושה מזה איזשהו פסטה עם מולים טריים, רק המילוי של המולים, ואני מוסיף לו קצת גבינת טומי למעלה, אז אני יודע כבר מה הטעמים, אני מחבר אותם, כמה עלי של כוסברה, זה יוצא מצוין. האמת היא שאני חושב על כיוון הקצבייה, אולי ללכת לכיוון שאני אוכל לייצר לעצמי את הבשרים ברמה גבוהה, אני מדבר על לקנות עגלים, לפתם אותם, לשחוט אותם, ובגלל הביקוש הרב שיש לנו של בשרים, שאנשים באים ומבקשים בשרים, ואתה לא תמיד יודע את האיכות הגמורה של הבשר, אז אני מנסה להגיע למקום הזה שאני אוכל ממש לדעת איזה בקר אני מקבל, איך אני מיישן אותו, איך אני פורס אותו, מקצב אותו ושולח אותו למסעדות, וגם מוכר אותו באגף הקמעונאי. יש לנו פה ניוקי שרימפס שאנחנו עושים אותו עם יין לבן, עם יין לבן, יין שרדונה, שהוא נותן לו, הוא מחבר ממש את הטעמים של האספרגוס, פטריות שמפיניון, השרימפסים, ובסוף הוא נותן לו קצת ציר ירקות, משלים אותו עם טעמים. זה לדוגמה אחת. פה יש לנו רוטב תאנים, רוטב תאנים ויין אדום שהוא הולך לפילה בקר. הניוקי שקדגל שהכנו מקודם זה היה עם יין בורדו. לכבד אבז, קדימה, בלארגס על הגריל. חלק מהחומרי גלם שאנחנו מקבלים, כמו למשל הדברים האלה, זה עגבניות שרי שאנחנו מגדלים את זה פה אצלנו בחממות. פה זה המקרר הגדול, שאנחנו פה, יש לנו את כל מה שקשור לחומרי גלם. שוב פעם, זה העגבניות שאנחנו מקבלים אותן לעבודה, אם זה העגבניות האלה, אם זה העגבניות שרי. כל החומרי גלם מגיעים שפה, זה האגף של החומרי גלם הלא מעובד, אנחנו לוקחים, מוצאים את זה החוצה, מאבדים את זה, וזה יושב כאן כחומר גלם מעובד. גם החסות, אנחנו מקבלים אותן ישירות, ממש פה מניר בנין. האמת היא שאנחנו עובדים פה מאוד מאוד קשה, כמה שזה נראה ככה, זה הרבה יותר קשה. אם זה חלק מהעניין ללכת לאסוף את הדברים שאנחנו אוהבים, ההזבי טיפול, העגבניות וכיוצא באלה, וגם לקבל דברים כבר מאתמול, אם זה שהפילה יושב כבר בשמן דבלינים, וכבר מכינים את התערובת של הסיגרים שטעמתם, הסיגרים הבלקנים, כדי שהטעמים יהיו דומיננטיים ויהיו שונים מכל מקום אחר.